תני לי אהבה בוערת, אין לי אף אחת אחרת, אש בתוכי. אתה לא מדויק. אוי תל אביב, כמה הכל יפה לך. לא סתם אומרים, יין ישמח לבב אנוש. זה תרגש, היום חוגגים כמו באמצע. חורשת האקליפטוס, לא אהבת? אומר, איך אני שונא שעושים את אותו סטורי מלא פעמים? תעלה קצת סטורי, סטורי. לא עשיתי עדיין. לא עשיתי, לא. לא העליתי עדיין, בוא נעלה אחד, בוא נעלה אחד טוב. נו, מה נעשה? מה נעשה? בוא נעשה כלום אז. אתה יודע מה החלטתי שאני רוצה בחיים, עומר? את הסטורי עם המלא מלא נקודות למעלה, שיש לך 500 אלף סטורים. מה זה? כזה. מכיר את האלה של שעה? המציקים. שאתה מראש כבר מעביר ככה, דופק את הקטנה. בוא נעשה אחד כזה. נעשה אחד כזה? נעשה אחרון, באלוהים אחרון. יש שאתה לא באמת מעלה את כל זה. לא, מה פתאום? לא מעלה? לא. אני חפרן. אוי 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 אוי.